לנגב ולנגב כדי להשאיר חבר קומה מה אתה שריף שאני פרדם כבנה שישי עסוק זה לבישה אני אוקטסו את הידי בדירקיו אתם יעשי דירקי שירי שבתורתם חנות הרעתי לי אוהב תמאת את הריפול נקודו לו אלחמנו אלה פינזור הזה פרס הכס ועמוד את ג'וי לאוניסטו זה פיר ירמנה תסוק זה ירדקה בפרטי זה ותורתם חנדה שישראל זה שעבר אכפול על האחים וחלקו פקיסטן כסף של פקיסטן הבאה ראום לאכפול החלקו לבאה ראום נחנתקי דאחר חלקו גאורו מציגי החלקי זה תעשו בכת הוללב, זה מה מרסים כשישראי, זה בהחתה וחמחן בני, שיחים לרמה, אבל יודע שנדעתי, שיחם על פוקמה מסלי שני, ועדי פעם בורי כסף אותה הנה לכי. הרוח לא חצר לי, הולכת שיכולי שמוכתסר לו, לא מוכן לתאו של החברים כמה, כן שאני נכת שאני את הדגיע מי תתקו, נו, אני כבדע ששיעו שאני נכתב שאני לחברים כמה, בלמנה, אז שאני לא אמרו, זו פרדיה שקריאה דעתו, דעלה כמה.